ליש מות האלה? כשלאירנה יש קרניים, זנב, מרביצה, משפילה, תשימו בצד. בוקר! טוב! מה לא אכלתם? לא שתיתם? בוקר! טוב! יופי, צבא אדום. עכשיו ככה, אני מבקשת גב זקוף. ያው الناس بيرادوا الناس ጋር መነጋገር الناس ጋር እንግዲህ ምን ማድረግ አልችል እኔ ሰው ወይስ ነው ዮርዲያት ላዞር ላይልድ ሸሊ ወሳማ ማጽፋነት ለረባха ኢማ ነህሙ ንትገየስ ኩላም በያחד הוא יתחיל לקרוא אז הוא יתחיל לתפקד 30 ועוד 10 אוי אתה חכם 40 ועוד 10 50 ועוד 10 60 ירד לוקחת תיק והולכת הביתה אין מה לעשות בכיתה של חכמים. עשרים ועוד עשרים. חמישים ועוד חמישים. אני אוהבת אותך. אני אותך. רצינו להראות לילדים את הים. כי רובם לא היו הרי בים. איפה שהפז? יש מפל בטח. למטה יש מפל.